באחת הלידות הראשונות שלי קלטתי את אסף בעלי, פשוט נעלם ושותה, שלא נגיד נרדם על הקורסה. פשוט לא ידע מה לעשות עם עצמו, ועם מה שאני עוברת. אני זוכרת שהסתכלתי לה בתוך ציר שהיה אינסופי, וחשבתי, איך זה ייתכן שאני מרגישה כל כך לבד, שאתה ממש כאן. רצה להיות שם עבורי, נוכח, מחובר, אוהב, אבל פשוט לא ידע איך. לא היה לו תפקיד מוגדר. הוא לא הבין גם את השפה. פתיחה, מחיקה, מים וקוליאני, אבל אנחנו אפילו לא מצליחות לדמיין כמה הוא יכול להיות משמעותי עבורנו בזמן הזה. ואנחנו מסתפקות בכך שהוא פשוט תהיה שם. אבל הנוכחות לכלים היא לא באמת נוכחות. ברוך השם, מאז אותה לידה זכינו להכין עשרות רבות של זוגות ולעבור איתם תהליך מדהים. והתגובות ברוך השם חוזרות על עצמם. אני לא מאמינה שקיים כזה דבר לידה מושלמת, אבל אני כן מאמינה בלידה שאת לא צריכה לצלוח אותה לבד. את צריכה להרגיש שותפה בלידה שלך, והוא באמת יכול להיות שם בשבילך. אם רק תקבלו את הכלים הנכונים. כל כך כיף כל פעם מחדש לשמוע את הבן זוג של האישה שאצלי בהכנה עינה אומר, למה אף אחד לא סיפר לי קודם כמה אני יכול להיות משמעותי? ואם את גם רוצה שזה יהיה ככה אצלך, תביאי אני ואני אשלח מדריך חינמי מדהים איך אפשר לשתף ולחבר את בן הזוג ללידה גם אם קצת מרגיש חסר אונים. להתראות!